ואני ניני. נו. We do Hebrew. אבא של ניני נוחר כמו טרקטור. אבא של ניני נוחר כמו טרקטור. מי נוחר כמו טרקטור? ניני? לא ניני. היא לא נוחרת כמו טרקטור. ניני לא נוחרת כמו טרקטור. אולי הרקולס נוחר כמו טרקטור? לא הרקולס. אולי. אבא של ניני נוחר כמו טרקטור. אבא של מי נוחר כמו טרקטור? אבא של נונו? לא של נונו. של ניני. אבא של ניני נוחר כמו טרקטור. אבא שלה, של ניני, אבא שלה נוחר כמו טרקטור. כמו מה אבא של ניני נוחר? כמו הליקופטר? נו, אל תסביר. Oops, sorry to interrupt, but unfortunately the ending is not here. But you might find it with the text on my website. Shalom, my name is Adam from We Do Hebrew, which frequently brings you some seriously fun Hebrew content. Which words did you understand? Can you even compile a new sentence from what you have learned here? Write these down in the comments. I'm curious to see what people come up with. And if you like the video, you're invited to like it, follow me, and share. Until next time, להתראות. We do Hebrew. עברית